עכשיו זה בתור סיכום. בתור סיכום אנחנו נעבור על... על ה... זה דף שאני הכנתי אותו. בשביל לראות, כאילו, מה אני מתכוון? אנחנו רואים 8 פרקים שלומדים אותם, לא כל כך רואים מה הקשר ביניהם. קשה לתפוס, להחזיק ראש. אז עכשיו, אחרי שסיימנו, אז אפשר לעבור ולראות באמת איך, מה השתלשמה, קשה להגיד עלילה, אבל מה השתלשלו את הדברים בתוך זרעונים. עכשיו, אם אין מספיק דפים, אז אפשר יהיה לצלם, או אחר כך, אני לא יודע, כי אני לא חושב שאני הכנתי... טוב, אז בואו נעבור באמת על הדף הזה, לראות את ה, מה הסדר של 8 הפרקים, ואחר כך נשאל גם כמה... טוב, פרק ראשון, התחלת זרעונים, הצמאון לאל חי, כל הבריאה מחפשת אלוקות. כן, נקרא את זה, כל הבריאה מחפשת מנוחה רוחנית דווקא באוויר האלוקי. הדרך להגיע אל האלוקות היא למצוא את האלוקות המתגלה בעולם, בכל יופיו והדרו. הטעות היא לחפש אלוקות מחוץ לעולם. זה התלמידי חכמים יגעים ועייפים ברוח, שדרישת אלוקים היא כל עולמם הפנימי, והם לא מוצאים כי הם לא מחפשים את זה במקום הנכון. איך מוצאים את האלוקות בעולם? זה בעצם כל המאמר, זרעונים, זה איך מוצאים את האלוקות בעולם, כמובן שיש בזה עוד הרבה בתוך עם ישראל. למה קוראים למאמר זרעונים? אני האמת אף פעם לא חשבתי על זה. אני זוכר שפעם לימדתי בישיבת חומש, פעם בחומש עצמה, לפני זה. לפני שעברה להשתמוע, ישיבת חומש המקורית, לא, זה ממש בדיחה, זה לא קשור. אז היה שם איזה פשיטה של המשטרה שהם חיפשו סמים, לא בתוך הישיבה, היו אחרים שם בחומש. היה נהג קבוע, הם הביאו אותי לשם, נהג מחומש, הם הביאו אותי מאילון מור לחומש. אז הוא אומר לי, ובדרך היינו מדברים כל מיני דברים, דיברנו גם על מה אנחנו לומדים. אז הוא אמר לי, אתה יודע, עשו פה פשיטה בחומש, מצאו זרעונים גם ב... אבל זה לכאורה, זורעים זריעה של משהו שצומח. זרעים של קדושה. פעם היה זרעים של מסטיק. לא יודע, אתה יודע על מה אני מדבר. טוב, לא יודע, צריך באמת לחשוב על זה, למה דווקא זרעונים, אני מעריך שיש לזה איזו סיבה, אבל צריך, יש פה הרבה דברים נסתרים. טוב, אז אמרנו, הפרק הראשון, צמאון לאל חי, הפרק השני, חכם עדיף מנביא. מה זה לחפש אלוקות מחוץ לעולם? כאילו, נגיד את זה בשפה תיאולוגית, אלוקות טרנסנדנטלית. הבנת מה אמרתי? לא? יש תפיסה תיאולוגית שאומרת שהאלוקות היא מחוץ לעולם. יש עולם ויש אלוקות, והאלוקות נמצאת מחוץ לעולם, וזה... אי אפשר למצוא שם אלוקות. האלוקות, מי שמחפש אלוקות מחוץ לעולם, אז הוא יכול להיות בודהיסטי אולי, אבל לא יכול להיות יהודי. כלומר, הוא יכול להיות יהודי, אבל מחפש את זה לא במקום הנכון. ואז הוא יישאר עייף ויגיע ברוח. כי האלוקות זה גילוי של האלוקות בעולם. האלוקות המתגלה בעולם. אין אלוקות אחרת. האלוקות זה העולם. לאתר פנוי מיני. כל העולם זה אלוקות. צמצמת לכאורה את האלוקות לעולם. חס ושלום. הרחבת את האלוקות לכל מה שיש. מה זה צמצמתי? ומה שמחוץ לעולם... מה שמחוץ לעולם אין לי השגה בו, אז מה זה משנה? ברור שיש שם אלוקות גם. אלוקות ביחס אלינו. ברור שיש אלוקות גם שם. יחס אלינו, זה לא רלוונטי. אין לי שום השגה במה שמחוץ לעולם. איך יש לי השגה במשהו שהוא מחוץ לעולם? וזה בדיוק הטעות, כן? שמחפשים אלוקות מחוץ לעולם. כל העולם מחפש אלוקות מחוץ לעולם. זה הטעות של העולם. של האוילם גוילם, כן? כן.
פרק ב', חכם עדיף מנביא. התיקון לתחלואי הדור יכול לבוא לידי כוח החוכמה הקר, ולא לידי, כן הייתי אומר הקר והמדויק, ולא לידי כוח המדמה, החם והסוער. הנבואה המתוקנת צריכה לדעת את כוחה ואת חולשותיה, ולאפשר לחכמים יודעי סוד התיקון להנהיג את הציבור בזמנים הדורשים רפואה לתחלואים ותיקון דרך לדור. הפרק הזה נכתב על רקע גל הכפירה. זאת אומרת, אנחנו נמצאים היום במצב שיש בו, כאילו הרב כותב, שיש בו משהו קטסטרופלי, מבחינת התהליך שעובר על עם ישראל. לא נוכל למצוא פתרון לזה על ידי כל מיני רגשניים, אנשי ספרות, כי הרי כרגיל, מי נותנים את הפתרון, מי הראשונים לתת פתרונות, או שנגיד הציבור נשאב אליהם, איך קוראים להם? אנשי רוח. שמעתם על זה פעם? הם לא יוכלו לתת את הפתרון. זה שייך, זה בדיוק חכם עדיף מנביא. כוח הנבואה הוא כוח, הוא איך נקרא, זה קרוב לדמיון. אבל החוכמה זה משהו אחר לגמרי. חוכמה, דווקא בעזרת חוכמה אפשר למצוא את את הפתרון. אז אני עכשיו ממשיך, כן? יש כל העולם צמא לאלוקות, ואצלנו בעם ישראל יש גל של כפירה. את גל הכפירה הזה, אם אנחנו נלך לחפש את הפתרונות שלו במקומות על ידי נביאים, לא נדע. כי נביא לא רואה את זה, זה הדברים הנסתרים מעין כל נביא וחוזה. זה כל מה שאני אומר עכשיו, זה ציטוטים מתוך המאמר. אתם לא זוכרים. אבל דווקא על ידי כוח החוכמה. כן, ג' הנשמות של עולם התוהו. תיקונים גדולים אינם יכולים להתרחש באופן סדור ואיטי בתהלוכות עולם התיקון, אלא על ידי מהפכות בתהלוכות עולם התוהו, שעלולים לצפון בחובם גם סכנות גדולות. אנחנו ממשיכים עכשיו לדבר על, הרב ממשיך לדבר על גל הכפירה. גל הכפירה הוא בעצם תהליך של תוהו. זאת אומרת, העולם עובר, העולם כולו, ועם ישראל בפרט, עובר תהליך גדול של תיקון ענק. והתיקון הזה לא יכול, כמעט שהוא גדול מדי, אז הוא לא יכול להופיע בדרך בתהלוכות עולם התיקון, ולכן הוא מופיע בתהלוכות עולם התוהו, וזה הגל הגדול של הכפירה שאנחנו רואים, ולכן כולם פוחדים מזה. אבל אין מה לפחד. כן, אני קורא מתוך, אני אומר את זה מתוך הפרק עצמו, כן? רק חניפים חזתם. אבל אנחנו אומרים שזה עלול לצפון מחובן גם את הגנות הגדולות, למה אנחנו לא אין מה לפחד? כן, אבל אין מה לפחד, כי התהליך הוא תהליך חיובי. יש, כן, בלשון הרב כאן, אם אני הולך לחכם עדיף מנביא, לא, להנשמות של עולם התוהו, כן, בעמוד קכ"ב ב' למטה. החלשים שבעולם הבנוי, בעלי השיעור והנימוס, מתבהלים מסייטם, מיגור לנו אש אוכלם, מיגור לנו מוקדי עולם. אבל באמת לא היה פחד, רק חטאים בעלי נשמות חנפות, חלושות, והחנפים הם פוחדים ורעדה אחזתם. אבל גיבורי כוח יודעים שגילוי כוח זה הוא אחד מהחזיונות הבאים לצורך שכלולו של עולם, לצורך אימוץ כוחותיה של האומה, האדם והעולם. לכן אנחנו מבינים שהתהליך הוא תהליך חיובי, תהליך של בניין. זה סותר על מנת לבנות במקומו. אז אנחנו רואים את הסתירה ואנחנו עומדים, כן, טראומה. לא יודעים מה קורה. אבל אין מה לפחד. זה יהיה טוב. כמו שהזכרתי, אני חושב, לא יודע את זה כאן, כאן או לא כאן. ממש לאחרונה ראיתי את זה. לא זוכר אם הזכרתי את זה בשיעור הזה. ששאלו את בן גוריון למה הוא עשה את הפטור לבחורי ישיבות. אז הוא אמר, מהמחזור של בן גוריון שם ברוסיה, לא נשאר אף אחד דתי. זה בדיוק מה שהיה. כן, מעשה יצירה, פרק הבא, כוחות של חיים ושל גבורה, נולדים באומה בכלל וכן בכל אדם פרטי, מכוח הטעמים הנסתרים שיש במצוות הנעשות באמונה לשם שמיים. בניין העולם ותיקונו בעתיד, יתהווה מן הפנים אל החוץ. כלומר, ראשית יתוקנו צדידי המחשבה והמוסר והאמונה, מתוך כך יתוקנו דרכי העולם המעשיים. עכשיו אנחנו מדברים. דרכי העולם זה דרך ארץ שקדמה לתורה.
בעד ימד, זה למוסר. הוא אומר, יש הרי, במאמר מעשה, בפרק מעשה יצירה, הוא אומר הרב, יש הרי שתי דרכים לתיקון. הדרך אחת זה, מתוך להגיע אל הרעיונות מתוך דרכי החיים. להגיע לרעיונות מתוך דרכי החיים זה מה שנקרא להתגלגל, ומתוך ההתגלגלות נפתחים לנו פתחים ואנחנו הולכים אליהם, לא באופן מתוכנן וסדור. אתה מבין? כאילו אנחנו מפקירים את עצמנו ביד, תקרא לזה קודש בריחו, ביד המקרה, כן? רק מהשם וכו'. וככה אנחנו, וככה העולם מתנהל, והרבה פעמים העולם מתנהל כך. הרבה פעמים, בהרבה דורות, כך מתנהל העולם. לא באופן סדור ומתוכנן. אומר הרב, לעתיד לבוא, בגודלה כנסת ישראל, היא לא תפעל ככה. אלא בדרך אחרת. בדרך שקודם יתכננו את הדברים, ואז יגיעו להופעתם במציאות. אחר כך אני אשאל עוד משהו. אנחנו עוברים עכשיו לפרק הבא, הפרק איסורין ומרקין. איסורין ומרקין זה הפרק העיקרי, לב המאמר בעצם, כי הוא מדבר על מהות הכפירה. למה יש כפירה? למה כל הגל הזה שדיברנו עליו בפרקים ב' וג', שבעקבותם, נגיד, בב' וג' הוא רמז על זה, שאת עם ישראל עובר ואת העולם כולו, גל כפירה חריף מאוד. אז אומר הרב, מהות הכפירה, התנערות מהבנה אמונית רדודה ושטחית וקיום מצוות ללא ידיעת טעמיהן. התיקון מוכרח לבוא דרך הריסת האמונה התמימה, הילדותית, השטחית, שהתאימה לגלות, אבל לא תוכל להתאים לדור הגאולה. ועל גבי משועות החורבות שהכפירה מחרבת, תבנה דעת אלוקים העליונה את היכלה. מכאן שתוכיות הכפירה הוא מהלך תשובה עמוק, אשר מתלבש בלבוש של כפירה. בכל פעם, עכשיו זה החלק השני של המאמר, בכל פעם שהלכה והתבררה אמונת הייחוד מתוך סיגיה, היה נדמה שהאמונה נופלת. ובעצם האמונה לא נפלה כי היא מתבררה. היום נותרה קליפה אחרונה דקה ועדינה שברור היחס בין האלוקות לבין המציאות בכללה, אשר תוכל להתברר רק מתוך ברור פנימי ועמוק על ידי הנטייה אל הנסתר הנמצאת בכל נשמה. כי היחס בין האלוקות לבין המציאות, להבין מה זה קדושה, זה רק בפנימיות אפשר להבין את זה. בנגלה אי אפשר להבין דברים כאלה. זה לא, לא, המילה להבין גם לא שייכת פה, אפשר להשיג את זה. כן, אז זה הפרק איסורין ומרקין, שבא ואומר, כל מה שהעולם, עם ישראל היום והעולם כולו סובל איסורים כאלה, איסורים של כפירה. איסורים שנדמה כאילו העולם נחרב, כאילו כל היהדות מתרסקת. אבל בעצם זה איסורין ומרקין. זה בשביל להעלות את האמונה למדרגה גבוהה יותר. פרק 60, מלחמת האמונות והדעות. בתוך האמת הכוללת, כל גילוי רוח כללי, ככל שהוא יותר כללי הוא יותר ודאי, ככל שהוא יותר ודאי הוא יותר קנאי ופחות מסוגל להשתתף עם אחרים. אני מקווה שאתם זוכרים את הדברים. וזה ההבדל בין אמונת ישראל לבין האמונות האחרות. שאמונת ישראל מתוך שהיא כללית היא ודאית, ומתוך שהיא כללית וודאית היא לא יכולה להשתתף עם שום דבר אחר, אבל היא מכילה בתוכה את גרעין הקנאות, איך נקרא לזה? יש קנאות ממארת ויש את הקנאות האמיתית, שזה הקנאות של עם ישראל, שבעצם שום דבר לא מאיים עלינו. וזה המשפט השני, יש לרומם את ניצוץ הקדושה הקיים בכל תורה ותפיסה ולהשיבו אל חיק הקודש, כי הכל סוף סוף נובע מתוך הקודש, מתוך האלוקות, ולכן אין בעצם משהו שמפליד שמאיים עלינו. יש קנאות ממארת ויש קנאות
יש סבלנות, יש סבלנות. הוא דיבר על שניהם, שני הכיוונים. כלומר, הרי עם ישראל, קנאי, קנאית יכולה להיות רק אמת שהיא כללית וודאית, נכון? לא, אבל מה שקוראים לנו למצוא את הנפש הקדושה במקומות אחרים ולהעלות אותו, הקנאות שבתוכה יש את הסובלנות. זה מה שהוא אומר עכשיו. ולכן, הרי מוצאים קנאות נגיד גם באסלאם. כל מי שהוא לא חושב כמותם, הם הורגים אותו. מאוד קנאים. אבל זה קנאות ממארת. זה מה שהוא מחדד שם. פה אני מדבר דווקא על הקנאות, כי בתוך שלושת הדברים האלה, זה כלליות, ודאות, קנאות. זה השלישייה. ייחוד. ייחוד, זה הקנאות. מה זה ייחוד? רק אני, אין מישהו אחר. לא יכול להיות משהו אחר. גוי שעבד עבודה זרה, חייב מיתה. אין את זה בתפיסות שהן לא כלליות. תפיסה שהיא לא כללית, עבודת אלילים. אז יש לו איזה אליל, מישהו אחר עובד אל אחר, אליל אחר. בסדר, סבבה. הם לא קנאים לאלילים אחרים, כי הם לא כלליים. אז האסלאם הוא כללי? אז האסלאם הוא כללי כי הוא כללי? לא, ודאי שלא. הוא מתיימר. הנה, אפשר לראות את זה בפנים. תראו, בעמוד קופלמד. בעמוד קופלמד, בשליש התחתון, כותב כאן הרב כך. הקנאות הממארת, בערך בשליש התחתון של העמוד, באה מתוך גסות רוח, המביאה לחשוב את גילויי רוח פרטיים, לא כלליים, שהם עומדים במעלת ההכללה העליונה. אז הם מדמים בעצמם שיש להם גילוי רוח כללי, אבל זה ודאי לא גילוי רוח כללי, זה גילוי רוח פרטי מאוד. רק הם מדמים שהם במעלת ההכללה העליונה, ומתוך כך הם מגיעים לקנאות ממארת. כן, וזה לא ה... ולהפך, זה עם ישראל, ששם יש את הקנאות המדויקת, הקנאות האמיתית, שהיא מאוד קנאית, אבל מאוד סובלנית. כאילו, מי שחושב אחרת ממני, טועה. אבל אני לא, הוא לא מלחיץ אותי. כי ברור לי שבסופו של דבר אנחנו אלה שננצח, נקרא לזה בביטוי כזה קצת... כן, פרק זין, נשמעת הלאומיות וגופה. בכל אידיאל יש ירידה בעת התגשמותו במעשים. יש לשמור על מתח בונה בין האידיאל לבין היישום המעשי. כן, המילה מתח בונה לא כתובה שם, זו מילה שאני הסתמשתי בה כשהסברתי. אתם זוכרים על מה אני מדבר. האידיאל של תחיית ישראל בארצו הוא לתקן עולם במלכות שדי. ללא חיבור לאידיאל נצחי זה, עתיד כל הבניין לקרוס. יש בשאיפה רוחנית זו כוח לצקת כוחות של חיים בכל צד ידי החול המעשיים של הבניין הלאומי. ניסיון להקים את הצורה הלאומית הישראלית תוך ניתוק ממקורה האלוקי, תביא בהכרח בגידול היסטורי קצר של משך דורות אחדים, כן, בכוונה כתוב כאן היסטורי עם תף, כמו שהרב כותב, לנפילת האידיאלים ולהתעוררות של רשע לאומי. כנסת ישראל תרד בהכרח סמוך להיקצתה למעמד עלוב זה. אך סוף סוף תנצח האהבה את הרשעה, יפלו השיגים ותקום תחיית הקודש הישראלית. וזה בדיוק השלב שאנחנו נמצאים בו היום. בדיוק. עכשיו אנחנו בשלב, מבחינה לאומית, של החלפת האליטות. כן? הייתה אליטה שבנתה את מדינת ישראל. האליטה הייתה תנועת העבודה, ההתיישבות העובדת, לא דווקא קיבוצניקים ומושבניקים, למרות שהם היה להם חלק גדול מאוד בזה, והם היו שייכים לסופר אליטה, והם החזיקו את הכל. את הממשלה, את הכנסת, את הצבא, את כל מוסדות השלטון. האליטה עכשיו מתחלפת. האליטה היום היא הדתיים הלאומיים. ועכשיו אנחנו בדיוק בקו המעבר בין האליטות, זה ייקח כמה שנים, אני אמרתי את זה נכון. אני אמרתי שבקדנציה הקרובה לא, אבל בקדנציה שאחריה, ככה אני אומר,
זה מוקלט, תפתחו את זה. זה גם נמצא מן הסתם באינטרנט. קדנציה שאחריה, זאת אומרת, לא יודע אם זה, כן, בנט אומר שעוד מעט יהיה בחירות, אבל עוד 5 שנים נגיד, 6 שנים, לא יודע כמה זמן זה יהיה, כבר יהיה ראש ממשלה חובש כיפה. וזה השלב של החלפת האליטות, לכן יש כל כך הרבה, איך נקרא לזה, התעוררות חזקה כל כך של ה... לא יודע, חזקה כל כך, אבל יש התעוררות הרבה של הגופים שהם לא מסוגלים להקל את זה, הם לא מסוגלים ל... כן, נגיד היום כל הכתבות לגבי הירידה מהארץ. מה עומד שם, למה כל הגופי השמאל נגיד בארץ מפרגנים, מוחאים כפיים כמעט לאלה שיורדים מן הארץ? כי הם באים ואומרים, מה קורה? המדינה פה נהיית מדינה של דוסים, מדינה של זה, די, אין לנו מה לעשות פה. אבל זה, אנחנו לא מפחדים מזה. חובש כיפה זה הגדרה כללית? לא. חובש כיפה, לא, זה לא הגדרה כללית, זה הגדרה מאוד ברורה. זה אחד שהוא מאמין בריבונו של עולם. כן, אבל יש הרבה כאלה שחובשי כיפה ומאמינים בריבונו של עולם, שאנחנו לא שמחים שחובשי כיפה. אז אני חושב שאתה טועה. אני חושב שאתה טועה. אל תפסיקו להיות, איך נקרא לזה? אנחנו בשלבים של בנייה, תפסיקו להיות, יש גישה, כן, אם זה לא 100%, אז לא, העניינים לא מתחילים ב-100%. גם בהתחלה, תקופת השופטים הייתה 400 שנה, ואחרי תקופת השופטים היה שאול, שהוא היה מלך טוב, אבל זה לא עובד ככה. אל תחשבו שאם זה יהיה פחות מהרב אליקים בתור ראש ממשלה, אז זה לא באמת ראש ממשלה. זה לא ככה. ברגע שיש ראש ממשלה, שהוא בא ואומר, אני מאמין בבורא עולם, אני מאמין שארץ ישראל ניתנה לעם ישראל על ידי הקדוש ברוך הוא, זה עולם אחר. זה מדרגה רוחנית אחרת. והוא יכול להיות אפילו עם כיפת גרוש. זה לא מבהיל אותי. זה שינוי תודעתי במארץ. ולהפך, זה מן הסתם יהיה מישהו כזה. כי צריך, שוב, אני לא יודע, אני יכול להיות שאני אתבדה, אבל בגלל שאחרת, איך נקרא לזה, אתה צריך שהציבור, יש בכל זאת היום בארץ, רוב של אנשים שהם לא שומרי תורה ומצוות, שלא הולכים עם כיפה, נקרא לזה ככה, לא יודע, לא שומרי תורה ומצוות, לא הולכים עם כיפה. והכיפה שנים רבות הייתה איום. ועד היום על חלק לא מבוטל מארץ זה נחשב איום. אבל... הרב, לפי המאמר באמת יכול להיות שתרחיש שכל הציונות קורסת והם הולכים משהו חדש? אבל זה בדיוק מה שקורה עכשיו. אני לא מבין, מה אנחנו מדברים? הציונות זה בצורה של מדינה ובצורה של... לא, אנחנו אמונים על מה שאמר גרא, שמשיח בן יוסף לא ימות. אמנם, כל הדורות התפללנו שמשיח בן יוסף לא ימות, למרות שהגמרא אומרת שהוא ימות. שיהרג, נהרג באבונות, מספד ביר, מספד, כן? היום הוא יגדל למספד בירושלים. הגמרא במגילה, כן? הפסוק בזכריה. כמספד הדד רימון בבקת מגידון. זה אומרת הגמרא במגילה, במגילה, בסוכה, בסוף סוכה זה. אומרת הגמרא שמה, מה זה המספד בירושלים? יש שם שתי לשונות, לשון אחת אומרת על משיח בן יוסף שנהרג. זאת אומרת, לכאורה לפי המדרש הוא נהרג. ועל זה תיקן האריזל את לכוון את אותה כוונה בברכת בוני ירושלים. כן, כסא דוד עבדך מהרה לתוכת אחים, להתפלל על משיח בן יוסף שלא ימות, שלא יהרג, על ידי ארמילוס הרשע. ועכשיו אנחנו אומרים, וזהו, הוא לא נהרג. זה ברור. משיח בן יוסף לא יהרג. ארמילוס נהרג. אחד ממקובלי הדור האחרון. איך קראו לו? הרב בנימין שבילי. גרוזיני. היה גר בירושלים. אז הוא אמר... שבמלחמה בין, בקרב אל אלמין, מלחמת העולם השנייה, בין רומל למונטגומר. רומל
היה... כן, זה, הוא אמר, רומל זה ארמילוס. מה זה ארמילוס? ארמילוס זה רומולוס. זה השם ה... איך נקרא לזה? של חזל לשר של רומא. והוא באמת היה מהצבא, היה שם הצבא האיטלקי וגרמני. באמת, זה היה... וקראו לו רומל. ואם בקרב ההוא, לא עלינו, רומל היה מנצח, אז ארץ ישראל הייתה נכבשת. אז 400 אלף יהודים שהיו בארץ, לא יודע מה היה קורה להם. זה היה השלב האחרון, קו העצירה האחרון, לפני כיבוש הארץ. אז על זה אמר הרב בנימין שבילי, שזה היה הקרב של, שבו היה, כן, שבו נהרג ארמילוס. והיום רואים את זה פעמיים, מה? היום נלחיים בילדים שלו? לא, מה פתאום, זה משהו אחר. הציר הרשע, זה מדהים, אני אומר, השבוע אני חיפשתי כמה דברים לגבי, אתם מכירים את השיגונות שלי עם דמוגרפיה. אז הלכתי לאיזה, חיפשתי מדינות עם ילודה, רמת הילודה הכי נמוכה. אז הכי נמוך בעולם זה יפן. שם הקטסטרופה מבחינה דמוגרפית. אחרי המספר 2 זה גרמניה. מספר 3 זה איטליה. מדהים, מדהים. זה הרשע מחלה את עצמו. אז למה אנחנו ממשיכים להתפלל על משה רבנו סב שלו ימות? אנחנו, הגר"א כבר אומר בכל התור שזהו, זה עוד יוסף חי. אנחנו מובטחים שמשה רבנו יוסף לא ימות. כותב את זה מפורש. למה אנחנו מתפללים? כי אנחנו עוד מתפללים בכוח האינרציה, או בכל זאת, נו, לא, לא. אבל זה, כן, זה הרי, המשיח בן יוסף שיהרג, זה אומר ש... בשביל להבין מה זאת אומרת משיח בן יוסף יהרג. משיח בן יוסף יהרג זה למשל, בתור דוגמה, שבמלחמת ששת הימים, נניח, היו מנצחים המצרים והירדנים והסורים. מה היה קורה אז? אז שחרור גם. בסדר, אני אומר, מלחמת שחרור אז עוד לא היה אומה, אבל נניח אחרי 19 שנים של אומה, שהיה פה מדינת ישראל, היה מנצחים, אז מה היה קורה? אז היו נכנסים ופעמים מחלקים את השטח, כן, עושים, אני יודע מה, מחיפה וצפון אז היה נהיה סוריה, לא יודע מה, תל אביב ודרום היה נהיה מצרים, ואולי היו נותנים גם איזה עצם לירדנים משהו. ומה היה קורה עכשיו עם עם ישראל? מה היה קורה עם היהודים? אז הם היו גרים פה בתור מיעוט במדינה מוסלמית. אתם מבינים? וככה היה צריך להתחיל לעשות את משה בן דוד. על זה התפללו כל המקובלים שזה לא נגיע למצב הזה. והיום כולם מבינים איזה מין מצב היינו... זה היה, זה מצב הזוי לגמרי. שמתוך זה לבנות עכשיו את משה בן דוד. אז לא, אנחנו, יש לנו ברוך השם משה בן יוסף. לא, לא מת. ודאי שלא מת. יש אמירה של הרב אליקים, שאריק שרון הוא נחשב השייח בן יוסף שנשבע על ידי ארמלוס. הוא חזר כאן פעם לשנה שעברה. טוב. אני אמרתי מה שאני מבין. כן. אז... כן, אז אמרנו, ניסיון להקים את הצורה הלאומית הישראלית, תוך ניתוק ממקורה האלוקית, אביא בהכר בגידול היסטורי קצר של משך דורות אחדים לנפילת האידיאלים ולהתעוררות של רשע לאומי, כנסת ישראל תרד בהכרח סמוך להיקיצתה למעמד עלוב זה. אך סוף סוף תנצח אהבה את הרשעה, יפלו השיגים ותקום תחיית הקודש הישראלית. בפרק האחרון, ערך התחייה, בשביל מה צריך את התחיית האומה בארצה? האם תחיית האומה בארצה זה להיות... כן, מדינת כל אזרחיה, עם ככל העמים, כן, הרצל, עם ככל הגויים. כל עניינו של האדם בעולם הוא להידבק בהשם. כל עניינו של עם ישראל הוא לפתח אידיאל זה ולהנחילו לאנושות כולה. לכן ביסוד החיים הלאומיים נעוץ זה העיקרון. לכן ההרגשה הישראלית הבריאה היא שעדיין לא סיימנו את אשר חילונו. כאילו, התחלנו, אבל עוד לא גמרנו. כי לסיים זה לתקן עולם. ממעמקי נפשה של האומה תגלה בקשת היקום כולו. ביקשוני, דרשוני, וחיו.
עוד ישמעו כל מורדי ארץ וכל כופרי תבל, ויבואו להשתחוות להשם בהר הקודש בירושלים. טוב, זה היה מאמר זרוני.